בביר הדאג' אירעו היום ברובה, אבל לא צריך להיבהל, מדובר בחדורי צבע, ביום משטרה קהילתי שהתקיים הבוקר, הילדים נהנו ממפגן סוסים, פגשו רובוט חבלה, והכי חשוב, פגשו את כחולי המדים לכמה שעות של כיף, גם כתבתנו לינור אלאלוף הייתה שם. זה אמור להגן עליו, על הברת לגמרי, בסדר? זאת לא הפעם הראשונה שהם רואים אותם, אבל היום באותו כובע אמנם הם הגיעו למטרה אחרת לגמרי. זה הסוס גדול. גדול מאוד. הסוס שלנו קטן. דבר ראשון, לכל שוטר יש פנס. אנחנו צריכים פנס, אנחנו נכנסים למקומות חשוכים. 800 ילדי הכפר הבדואי ביר הדאג' זכו לפגוש מקרוב את לובשי המדים ולהרגיש קצת איך זה להיות שוטר. מה הם לימדו אתכם? שהמשטרה והערבים חברים. לפני יותר מחצי שנה הגיעו לכפר כוחות גדולים של משטרה להדבקת צווי הריסה למבנים לא חוקיים במקום. הרוחות התלהטו, הגישה לכפר נחסמה, צמיגים בערו, אבנים יודו. בתגובה ירתה המשטרה גז מדמיע וכדורי גומי בשטח בית הספר הזה ממש. יש ילדים מפחדים מהמשטרה, הם הילדים הקטנים. חשבתי שהמשטרה לא טובים. כשהמשטרה באה ליישוב אז היא נכנסה כביכול להריסות ודברים כאלה במיוחד, ואני חושב שהגיע הזמן שנבהיר את עצמנו ונבהיר את תפקיד המשטרה במיוחד אצל התלמידים ואצל הדור הבא. אבל היום האווירה כאן אחרת לגמרי, ונדמה שלפחות חלק מהמטרה הושגה. היה טוב מאוד, ואנחנו למדנו על המשטרה. המשטרה היה יפה. טוב, תודה לכם. אנחנו נהנים, את יכולה להסתכל, כולם נהנים. ואתם מוזמנים לשלב הבא. יום המשטרה הקהילה הוא רק חלק מפרויקט שמטרתו לקרב בין התושבים למי שתפקידם לשמור עליהם ועל החוק. אף אחד לא יודע מתי תתעורר המתיחות הבאה, אבל לפחות לכמה שעות היה כאן צו פיוס ששני הצדדים נהנו ממנו באמת.